משפחות ואורחים. צוות כרמל וים ובני מחזור למד שעומדים נרגשים מאחורי הקלעים. קבלו במחיאות כפיים את תלמידי מחזור למד, מחזור מעל כולם. אביתר אברהם. ליעד אוליאל. אביב אשור. גב אזולאי. דן בעלול. שלב אמסלם. אילון בנימין. שירה אסף. אופיר גלברסון. זוהר בונה. אור דביר. מור ביטון בן חיים. אורי בן שושן. תומר ביטן. אלעד הכרמלי. מתן בר. יאלי זליאת. פרן גול ורדי. שירה חשין. שמה גולדמן. אלה יוסטר. נועם גולן. דן יצחקי. ליאור בועז. הדר ירקוני. שקד גן. ירקוני תומר. דריה גרנט. כהן יובל. אנאל דוקטורוב. כהן ליר. אופיר הכרמלי. קרמי רומי. דניאל זיו. להב אבישג. רומי זליאת. מערם טבע. עומר גולדנברג. ניתאי נוי. יולי חן. סייג מיקה. נווה חן. סלע נדב. נועם יפרח. בר פומרנץ. שירה כהן. פינטו תהל. איתן לוי. אוהד פרחי. ליאור לוי. קוטלר ניטאי. עדיל עניאדו. דניאל קמפבל קאופמן. עידו לנץ. רהב איתמר. שקד כהן. רוחמן איתמר. אדר מיילר. שווית אריאל. שני סיטון. שבר ציולי. אביה צדוק פוטר. שבר צ'י. ניר מוליאפקו. שטיינברג תמר. אופק רותם. שם טוב נועם. שיר שופן. שמואל נועה. אמילי שליט. שקד מיכל. תלמידים יקרים, תמיד אומרים שהזמן עובר מהר, והנה אנו חותמים יחד שנתיים קסומות ואתם יוצאים לדרך חדשה. אומרים שקשר בין אנשים הוא משהו שרוקם הזמן, ואנחנו אליכם ילדים יקרים נקשרנו מזמן. התחלתם את המסע בכיתה א' לפני 6 שנים, הגעתם אלינו לכרמל וים קטנים ומעט חוששים. עברנו יחד בשבילים שונים ומרתקים ואספנו צעידה חדשה אל ארגז הכלים. ביקשנו להרחיב את האופקים, להקנות ידע, ערכים
ללמד לקחת אחריות ולסייע לאחר. חיבקנו, גוננו, חינכנו, הצבנו גבולות, והכי חשוב היה ללמד להתנהג לאחר בכבוד. הפכתם לחלק בלתי נפרד מאיתנו בשנתיים האחרונות. תיארתם את הבוקר שלנו וצבעתם אותו בקשת רחבה של צבעים. כעת אתם מסיימים את מסע הילדות, דרך חדשה נפתחת למסע הבגרות. מסע שונה, מאתגר ומלא עוצמה, מחכה לכם ממש מעבר לפינה. אז רגע לפני שאנו נפרדים, אנו מאחלות לכם, ילדים יקרים, שתמיד תצעדו בראש מורם, שתמשיכו לסלול את הדרך שלכם בעולם, שתהיו מאושרים, בעלי ערכים, ולעולם לא תוותרו על חלומותיכם. תמשיכו לחלום בגדול, ותשיגו את כל מה שעל לבכם. שתנצלו הזדמנויות שממתינות לכם ממש מעבר לפינה, ותזכרו שתמיד בליבנו שמורה לכם פינה חמה. המון הצלחה בדרך החדשה, באהבה, דנה וענבל. אנו מזמינים את הגברת אורלי רימנפלד, מנהלת בית הספר, לברך את תלמידי מחזור למד. תודה. ערב טוב ליוליה ארגמן, מנהלת אגף החינוך, מורי צוות בית הספר, הורים, אורחים, וכמובן תלמידי שכבת למד. לפעמים צריך ללכת לפני הילדים, להראות להם את הדרך. לפעמים אפשר ללכת עם הילדים כשיודעים את הדרך. לפעמים אפשר ללכת אחרי הילדים שיראו לנו את הדרך. כך כתב הרב שלמה קרליבך. תלמידים יקרים, אתם המחזור הראשון אותו ליוויתי לאורך 6 שנים בכרמל וים. חוויה מרתקת ללוות אתכם מתוך אמונה שעלינו להיות אלה שתומכים, מעצימים ומאפשרים לכם צמיחה והתפתחות. כל אחד בדרך ובקצב שלו. לא אחת נתנו לכם להוביל, ללמדנו חשיבה אחרת, כל זאת על מנת להפוך את החוויה בבית ספרנו למאתגרת, מעוררת סקרנות, מעצימה, מחבקת ובעיקר מלאת אהבה. במהלך השנים הוכחתם את יכולת הנתינה שלכם, הובלתם תהליכי למידה, חונכות, למידת עמיתים. כשאחד השיאים היה ביום הקהילה המסורתי של בית הספר, בו יצרתם והפעלתם תחנות לכל קהילת בית הספר. שמחה אני על כך שהייתה לי הזכות לראותכם גדלים ומתפתחים ומפתחים עצמאות, אכפתיות לסביבה, בעלי מוטיבציה למעורבות בקהילת בית הספר. תודתי לכל המחנכות שליוו אתכם מכיתה א' ועד היום. וו אחד, דלית אפרוני, אילנה וענבל. וו שתיים, ערגה חי, אודליה ודנה. לכל המורים המקצועיים, ליועצת ענת ולכל צוות כרמל וים הנפלא על העשייה החינוכית ממקום של מחויבות. תודה לסגנית שלי ערגה חי על העבודה המאומצת לאורך כל השנים. ולהורי השכבה שלוחה תודתי על האמון, על השותפות בדרך, על ערוצי תקשורת מכבדים, על נתינה והשקעה. תודה לוועד ההורים על ההתארגנות להכנות לערב מרגש זה. תרמתם, מגיע להם. תרמתם מזמנכם לבניית הבמה, גב הבמה והתפאורה. הובילו את העשייה יובל ונעמה, ההורים של אביתר, טל בונה, אבא של זוהר, והורים נפלאים אחרים. להצלחת הערב שותפים עוד אנשים יקרים. יניב קלדרון, המדריך לתיאטרון, ששזר את המחזה ביצירתיות רבה. תודה לך יניב על הנועם, הענווה והיכולת לראות את הצרכים של כל השותפים. ליובל על הכוריאוגרפיה המקסימה. לאמיר ולענבל על שיר הסיום המרגש. לאמיר על המסורת המדהימה של ספר המחזור הדיגיטלי, פרי איתם של התלמידים. ואיך אפשר שלא לציין את ענבל ודנה, מחנכות וב, המדהימות, שעמלו ללא לאות ובהשקעה רבה לרגע מרגש זה.
לאורך כל הדרך הדבר נעשה בצורה נעימה מכבדת, תוך ראיית העוצמות של כל אחד מן התלמידים והבאתם לקדמת הבמה. אני רוצה להודות בהזדמנות זו גם לקיבוץ עין כרמל על הקלקרים לבניית הבמה ועל העזרה במחסן התלבושות. אני רוצה לומר תודה לאלכס על ההגברה, למירה המזכירה המדהימה שלצערי יוצאת לגמלאות השנה, תודה להיותה הרבה יותר ממזכירה. אני רוצה לשלוח ברכת החלמה לאב הבית שלנו ארז האהוב שחסר לנו מאוד, ולהודות למשה שנכנס מיד לנעליו והתגייס לעזרתנו. וכעת אביע עוד תודה אחת אחרונה למועצה האזורית של חוף הכרמל על התמיכה והושטת היד בכל הנדרש, לאגף החינוך בראשותה של יוליה ארגמן על השותפות והמקצועיות יחד עם כל הצוות שלצידה. ואני מזמינה את יוליה לברך אותנו. ערב טוב לכולם. זו פעם ראשונה, ילדים, שאני מברכת אתכם מהמקום, מהתפקיד שלי פה כמנהלת אגף חינוך. מרגש מאוד להיות פה. 6 שנים מכיתה א' עד ו', אני בטוחה שהתרמיל שלכם התמלא בהמון המון דברים חשובים להמשך הדרך בחטיבת הביניים. ולכם אני באמת רוצה להודות, אני לא רוצה להכביר במילים, ולהודות לאורלי ריבנפלד המנהלת על ההובלה, לצוות, למחנכות, לכל מי שהיה שותף ונגע בכם במהלך כל השנים האלה. אין לי שום ספק שכל אחד, לכל אחד פה שיושב מאחוריי, ו-72, נכון אורלי, תלמידים? 71, סליחה. כל אחד מכם במהלך השנים חווה איזושהי חוויה משמעותית מבית הספר היסודי, וזה מה שהוביל אתכם במהלך כל השנים האלה הלאה, עד שתתבגרו. ולכם ההורים, תודה רבה על התמיכה ועל היותכם פה איתנו שותפים מלאים בחינוך של ילדים. אני לא מאמינה שאפשר לחנך ילדים בלעדיכם, ולכולנו שיהיה לנו ערב מענה ולכם חופשת קיץ נפלאה, ותהנו. אנו מזמינים את נציגי מחזור למד, מיכל, איתן, עדי ומור, לשאת את ברכת הבוגרים. היום אנו מסיימים דרך אחת ומתחילים דרך חדשה. לבית הספר כרמל וים הגענו לפני 6 שנים, קטנים ומעט חוששים. למדנו לקרוא, לכתוב, הכרנו חברים חדשים ולמדנו להתגבר על מחלוקות ומכשולים. בכיתה א' וב' עזרו לנו להתחיל את המסע, דלית ורגע. הם חיבקו, עזרו וזרו בנו הרבה אהבה. בכיתה ג' וד' הכרנו מורות חדשות, אילנה ואודליה. הרחבנו בעזרתן את תחומי הלמידה, למדנו וחקרנו את הסביבה. טיילנו, שרנו, שיחקנו וקיבלנו המון גבולות ואהבה. בכיתה ה' וו' קיבלנו את דנה ואימבל, שהובילו אותנו לתחילת המסע של סיום הלמידה כאן בכרמל וים. המשכנו ללמוד שפה, חשבון, מדעים והיסטוריה, גיאוגרפיה, חינוך גופני וגם אנגלית. חקרנו, למדנו, יצאנו לטיולים שנתיים ועשינו חיים משוגעים. הפכנו להיות אחראים ומובילים. ישבנו בספסל האחורי בהסעות ועזרנו לקטנים כשהיו צרות. יצאנו לשייט ונפלנו למים, ופיני עזר לנו בינתיים. לקראת המעבר לחטיבה, לרגע הזה ממש חיכינו בחוזקה. אנו רוצים להגיד תודה לכל המורים והמורות שלימדו אותנו ועזרו לנו לצעוד בבטחה. תודה גם לאנשי הצוות של בית ספר שעטפו אותנו ועזרו לנו להרגיש בבית. תודה לכולם שעזרו, שתמכו, שנחלצו לעזרה, שהכינו תה, שישבו איתנו לשיחה, שתמכו, שעודדו וקידמו אותנו מנקודה לנקודה. באהבה, מחזור למד. אנו מזמינים את נציגי ההורים לשאת דברי פרידה וברכות לבוגרים. אורלי, גם מסע של 1,000 מייל מתחיל בצעד קטן. בסיומה של תקופה משמעותית זו, אנו רוצים להודות לך על צוות מורים מקצועיים שלימד, ליווה, יעץ, חינך עם כל הלב, על כל התמיכה והאהבה שהענקתם בשנים אלו לילדינו. אנו יודעים כמה זה לא פשוט וכמה זה מאתגר לעמוד מול 30 ילד בכיתה, לנהל שיח מכבד, שיח מצמיח ומפתח, ולנסות להביא ולתת מעצמך את 100%. אז בהזדמנות חגיגית שכזו, אנו רוצים לומר מילה אחת עם הרבה משמעות, תודה.
אנו מעריכים את ההשקעה, המחשבה והעידוד, מוכירים את הנתינה, העזרה והלימוד. תודה על כל העשייה ועל האווירה הטובה, על שנים של תמיכה, אכפתיות, סובלנות ודאגה, וגם כאשר היו קצת בעיות, על הכתובת אליה היה ניתן לפנות. מאחלים לכולכם חופשה נעימה, מילוי מצברים לקראת השנה הבאה. תודה על הכל, הורי ותלמידי כיתות ו', מחזור למד, בית ספר כרמל וים. טוב. דנה היקרה, לא יאומן, רק אתמול פתחנו את שנת הלימודים הקודמת, והנה אנחנו מגיעים לסיום המסע המשותף שלנו, והילדים שלנו עולים מחטיבת הביניים. קיבלת לידייך הנאמנות את ילדינו האהובים, קצת בהיסוס, בחששות, בפחדים, ובצעד אחר צעד הובלת אותם ואותנו ההורים בביטחה עד היום הזה. זכות גדולה בחלקנו נפלה, שהיית מחנכת, של ילדינו, וכך הפכנו למשפחה, משפחת ו' שתיים. במהלך התקופה המשותפת שלנו נוכחנו לגלות, להכיר ולהוקיר את דנה שלנו שיש בה הכל מכל העולמות. גילינו מורה, בעלת ידע רב, מאתגרת, שולטת בחומר הנלמד, בין אם על ידה ובין אם על ידי מורים אחרים. מורה ממוקדת ושיטתית שיודעת להפוך את הלימודים לחוויה חיובית ומענה. גילינו מחנכת בכל רמה חבריה, משקיענית, יצירתית, מחזקת, תומכת, מתעניינת, משתפת ומקשיבה ומעל הכל נעימה ואהובה. מחנכת שמעניקה תשומת לב מלאה לכל מה שקורה סביבה ולעיתים גם בשלט רחוק. מחנכת שיודעת להעמיד במקום כל ילד וילדה וגם את ההורים ובעיקר להגיד מילה טובה. עצם הידיעה שלנו ההורים שיש מחנכת עליה ניתן לסמוך היא מבחינתנו עולם ומלואו. גילינו אדם עם לב גדול פתוח לרווחה, אדם שיודע לשים יד על הכתף, לחזק, לתמוך ולהעניק ללא גבולות, מחנכת שיודעת להושיט יד לכל צורך ועזרה בכל תחום בחיים לילדים ולהורים, אדם שמשרה אור ושמחה ובעיקר אהבה וזה משפיע כבר על כל השאר. אז עכשיו בהתרגשות גדולה הגיע תורנו להגיד תודה. מילה אחת קטנה עם משמעות רבה, מילה שאומרת המון, מילה שמעלה חיוך על הפנים. תודה שהיית אוהבת ומחבקת, תודה על נתינה בלתי נגמרת. תודה שהיית ברורה, החלטית, ממוקדת, פתוחה ומקבלת. תודה שהיית מתעניינת ושואלת. תודה שהיית שמחה ומשתפת ומאוד מעניינת. ואנחנו ההורים מודים לך שהיית משתפת ומקשיבה, תומכת, מייעצת וכל הזמן מלווה. תודה על נתינה ללא גבולות, על אמון ואמונה בקטנה, בקטנות ובגדולות, ותודה על שנים של חינוך והוראה. אז בלית ברירה צריכים לסיים ואנו מאחלים לך הצלחה רבה בהמשך דרכך האישית והמקצועית. תשמרי על הייחודיות שבך ולעולם אל תפסיקי לחנך. באהבה גדולה ובהוקרה רבה, ילדי והורי ושתי. ענבל האהובה שלנו. לסכם תקופה שכזו זה לא דבר קל. היו אלה שנתיים משמעותיות, שנתיים של התבגרות, התנסות, גילוי עצמי, גיבוש זהות, הכנות למעבר לחטיבת הביניים, והכל בסימן פרידה מחברים ומבית ספר שתמך וליווה במשך שש שנים. את, ענבל, היית עם הילדים שלנו מהרגע הראשון שהגעת ונתת את הכל. הצלחת לשלב בין כל תפקידייך כאימא, מחנכת ומורה מדהימה ועשית זאת בענק. עברת עם הילדים את כל הרגעים המשמעותיים שאותם הם ייקחו ויזכרו מעכשיו. החוויות ששינו אותם, עיצבו אותם והפכו אותם למי שהם היום. אין ספק שהייתה לך יד בתהליך זה והצלחת לגעת בכל אחד ואחת מילדינו. דרך שעות החינוך איתך שתמיד היו מאתגרות, משמעותיות והשאירו חומר למחשבה גם ביום שאחרי. לכל אורך הדרך תמיד היה חשוב שידעו שיש עוד משהו נוסף. לימדת אותם להיות אנשים בוגרים שיודעים לחשוב עצמאית, לשאול את השאלות, לדעת להעביר ביקורת. לימדת אותם מהי חמלה, אהבת האדם והכבוד לאחר. על כל אלו רצינו לומר לך תודה, על שהענקת, עזרת, תמכת, עודד, הגנת, ועל כך שבשעות הבוקר היית עבורם האימא השנייה. על כל הרגעים היפים המשותפים, על כל האהבה וההשקעה ועל כל המאמצים, המון תודה. תודה על שנשארת רגועה גם כשהילדים היו מוציאים כל מורה אחר משלוותו. תודה על שתמיד היית מקור ביטחון על חוש ההומור ועל הציניות, על החום האנושי שפיזרת, על היד המכוונת וזו המחבקת ברגע הנכון, על אלפי שיחות קצרות שהספיקו כדי לשנות את הכל, על שידעת להכניס לפרופורציה כל עניין שנראה פתאום גדול. תודה על מי שהיית ברגעים הקשים ועל כך שהיית שלנו באלו השנים, ועל כך שנתת לכולנו המון כוח.
אוהבים אותך המון המון המון, הורי וילדי כיתה וו אחת. מחזור למד. אנחנו נפרדים השנה משני אנשים יקרים שיוצאים לגמלאות, מירה ודוד. לצערנו דוד לא הגיע, אבל מירה פה, יושבת שם, אני לא רואה אותה, קור מסביבה. בשם צוות היגוי של הורי כרמל וים, רצינו להקדיש לך ברכה. מירה יקרה, מירה היא מזכירת בית הספר, אבל בפועל הרבה יותר מזה. מזכירה זה רק הגדרת התפקיד של מירה, אך בפועל מירה היא ליבו של בית הספר במשך שנים רבות. חדרה של מירה הוא סיפור כיסוי למקום מפלט בטוח עבור כל ילד וילדה בבית הספר. אצל מירה תקבל מקום לשבת, אוזן קשבת, תה חם, פלסטר ושפורפרת לדבר עם ההורה אם קצת קשה. כאשר מירה מתקשרת, תמיד פותחת במשפט, שלום, זאת מירה מכרמל וים, הכל בסדר. מירה מזהה מיד מי מעלה חום ומי פשוט מתגעגע לאמא או לאבא שלו. מירה יודעת תוך דקות ספורות מה עבר הילד שניות לפני בכיתה ומה קרה, ומצליחה להרגיע בשנייה. אם זה בעזרת מילה חמה ומעודדת, ואם לא מספיק, אז גם תה כמובן, שמקל על העניין. מירה היא עמוד תווך עבור הילדים, ואין הורה שלא מכיר את שמה וקולה. מירה, תודה רבה לך על שנים רבות של עשייה ותמיכה, על כך שהיית שם בשבילנו ובשביל ילדינו. מאחלים לך פרישה נעימה והמשך עשייה והנאה. בהוקרה רבה, צוות היגוי הורים כרמל וים בשם כל הורי כרמל וים. אז לוועד המיוחד שמלווה אותנו כל השנים, אנו ילדי והורי כיתות ו' רוצים להודות לכם על מגוון רחב של פעילויות שארגנתם לנו במהלך השנים. מדובר בתפקיד של שליחות ואחריות שדורשים חשיבה, תכנון, ריצות, התרוצצויות והרבה דאגה, רצון אמיתי לתרום, דבקות במטרה, עקביות וזרימה עם כל אחד מהצוות, מההורים ומהתלמידים. תודה על כל הפינוקים, ההפעלות, ערבי הגיבוש, העוגות, המתנות והתמונות, כולל משלוח קרטיבים באמצע יום עבודה. איפה היא, דניאלה? מאחורי כל אחד מאלה מסתתרות שעות עבודה רבות של האנשים הטובים שלנו בוועד. תודה שהצגתם אותנו בכבוד, תודה רבה. תעלי, דניאלה, להב, סגי, עינת ומאיה, תודה רבה. לסיום חלקו הראשון של העבר, נערוך את טקס העברת דגל בית הספר מאיתנו לשכבה A, שהופכת להיות השכבה הבוגרת. לתלמידי כיתות A היקרים, נועם, מאיה ולילה. אנו, תלמידי כיתות A של בית הספר כרמל וים, מקבלים בזה דגל בית הספר למשמורת למשך שנה אחת. אנו מקווים לשאת אותו בגאווה ולהוביל את חברת הילדים בערכים ובחזון של בית הספר. לכם, תלמידי כיתה ו' שמצלמים היום את בית הספר היסודי, אנו רוצים לאחל הצלחה בחטיבת הביניים. מקווים כי תביאו לשם את הרוח הטובה שנושבת כאן בכרמל וים. מאיתנו ילדי כיתות ה'. בסיומה של שנת הלימודים, אנו תלמידי כיתות ו' מחזור למד, מעבירים בזאת את דגל בית הספר כרמל וים למשמורת לבוגרים החדשים של בית הספר. לדגל זה משמעות רבה, שכן הוא נושא עמו אחריות ומשמעות אישית להתנהגות נאותה, לתרומה לקהילה ולהובלת חברת הילדים בבית הספר. אנו מקווים שתיקחו את התפקיד באחריות ותדעו לשמש דוגמה לכל תלמיד ותלמידה בבית הספר. אנו מאחלים לכם הצלחה, תלמידי מחזור למד. ועתה נעבור לחזות במופע הסיום שלנו. מחזור למד, מחזור למעלה מעל כולם.